שוב שלום לכם, מאולפן פוליטיקה. אימנו צריכים תזכורת עד כמה המצב בשטחים נפיץ. באירוע קשה היום בכפר כיסרה מדרום לשכם, המתנחלים נתקלים בתגובה של אנשי הכפר, מתנחלים שבאים לשם, הם נמלטים לבית ריק, שם הם מוקפים בידי המון זוהם. רק בנס האירוע לא מסתיים במעשה לינץ' וברצח של המתנחלים שחדרו לכפר הערבי, ואלה התמונות שמשודרו כאן ממש היום, אלה התמונות הקשות מהכפר כיסרה. שלום לך חבר הכנסת מוטי יוגב, הבית היהודי. אתה יודע אם הם באו לשם למה שנקרא פעולת תג מחיר? אני מודה שאני לא יודע, הייתי עסוק היום, ולכן אני לא אגיב על מה שאינני יודע. אוקיי, ובכל זאת, זה היה כמעט מעשה לינץ'. יכול להיות שמה שקרה היום זה סוג של ביטוי של לחץ של המתנחלים שמבינים שמשהו מתחיל לקרות בתחום המדיני. אם אתה מדבר איתי על התחום המדיני, אז אכן יש מקום לחשש שמשהו לא טוב מתחיל לקרות, שבמעבדת הניסויים של ג'ון קרי, ש... לא בדיוק הצליח לו, לא בסוריה, ולא במצרים, ולא באיראן. הוא הכניס גם אותנו למעבד את הניסויים הזו. כן, אבל בוא נדבר, אני רוצה אותך שנייה, אנחנו תכף נדבר על תהליך המדיני, אני נדבר עליהם, על המתנחלים. הם לא מגזימים. אני לא יודע מה היה שם, ולכן אני לא יודע להתייחס לאירוע שהיה שם. באירועים שהיו בקוצרה, אם אני מבין נכון, הדבר התחיל באיזושהי עקירה של מטר, או החל באיזשהו דבר אחר. אני לא יודע להתייחס לדברים האלו, ולא לזה באתי, ולכן אני לא אתייחס לדברים. כן, אבל תראה, אתה רואה את התמונות, תראה את התמונות על המסך, אלה תמונות מהיום. אני בהחלט מודה שיש פה זכות לאותם פלסטינים, שלא היה שם טבח ולא היה שם דבר אחר. ועל זה צריך להודות מה היה שם בדיוק, מה הם המניעים לדברים. לא הייתי, ולא אתייחס לדבר המדיני. אני לא שמעתי גינוי של אף אחד מהבית היהודי. מהצקירים שלכם. שלאורך כל היום, כולל את הנסיעה לפה, הייתי עסוק בדברים אחרים, בין היתר בדברים המדיניים, ולסוגיה הזאת לא הספקתי להתייחס. חבר הכנסת אראל מרגלית, עבודה. אם מישהו ינסה להתייחס אליה בצורה חד צדדית, אני אגיב, אבל לא לגבי. אז אני מעביר את השאלה אליך, חבר הכנסת אראל מרגלית, עבודה. אתה ראית את התמונות, ראית את הדיווחים הערב, התמונות האלה, ביטוי ללחץ, מעשה נמשך. כן, תראה, הולכת להיות לנו, אם אנחנו עומדים ערב הכרעות, הולכת להיות תקופה לא קלה. ובעצם מה שאנחנו אומרים במפלגת העבודה, אבל בכלל בכל הגוש מרכז שמאל לנתניהו, תחליט. לא, רגע, עצור. לא, רגע. תכף נדבר על התהליך המדיני כולו. כן, אבל העניין הזה אנחנו אומרים תחליט, כי בסופו של דבר זה גם משדר לשטח. אתה הולך להיות מנהיג ימני מתון שהולך להסדר, הולך להיות מצב קשה, גם עם המתנחלים וגם עם אחרים, אבל בוא תקבל החלטה ברורה. אבל בינתיים תסתכל, באים 10, 11, 15 מתנחלים, עושים מה שהם רוצים, עוקרים עצים, בנס נגמר לא בלינץ', מחר יכולות להיות 15 עריות. זאת שערוריה, כי היום יש גם די הרבה דו-קיום. היום צריך להסתכל על הרבה מאוד מקומות אצל הפלסטינים ולראות דברים אחרים. אני בא בדיוק אני בא משיתוף פעולה עם דני עטר בגלבוע וג'נין. תזכרו את ג'נין, שהיו שם 630 פיגועי מתאבדים ב-2002, אנחנו זוכרים את זה. והיום אנחנו מדברים שם על יזמים ועל שיתוף פעולה. בזכות חומת מקיים שירותי הביטחון הישראלי בצהל. זה לא רק שירותי הביטחון הישראלי, זה גם שירותי הביטחון הפלסטיני. בואו וניקח ונראה איך אפשר לשנות את המצב. 95% זה כוחותינו, שירותי הביטחון הישראלי וצהל, שירותי הביטחון הפלסטינאים, בעיקר רשות הפלסטינאית, והסתה. אוקיי. קוראת לנו, אבל יש שיתוף בדיוק פעולה. בדיוק מהסתה של היטלר והרייך השלישי. בוועדת המדע אנחנו עושים עבודה חשובה בימים האחרונים. בוא גם פה נדבר. אראל. רגע, מילה אחת. אני רוצה, יש היום אפשרות ללבות את השטח, ויש אפשרות להוביל אותו להידברות ולפשרה. אוקיי. שלא ילבו את השטח. יש אוקיי. בינינו הסכמות, שלום. אנחנו מדברים על שלום בשטח. שלום אילה חסון באולפן בתל אביב. שלום צ'יקו מנוש, צ'יקו מנוש, פרשן המדיני של כל ישראל כאן באולפן בירושלים. אילה, יותר הרבה מאוד קולות ככה, אם אני עושה רשימה חלקית, ליברמן, לפיד, בנט היום, קרי שאומר שאבו מאזן ונתניהו מוכנים ללכת למהלכים. קורה משהו שאנחנו, אני מניח או מריח שקורה משהו שאנחנו לא ממש יודעים מה קורה. קורה ולא קורה, ואנחנו קצת כן יודעים מה שקורה בכל זאת. נדמה לי, ואפשר לומר את הדברים בצורה הזאת, שנתניהו יגיד כן לקרי, אני עומדת מאחורי הדברים האלה. כן למה? כן יאמר לקרי. למה? זה לא יהיה כן לכל סעיף וסעיף, אלא כן כללי כזה, ללכת הלאה, ואז למעשה ממשיכים את המסע ומתן בעוד שנה.
זה לא כן לנקודה ספציפית כזאת או אחרת. כן מוכנים לדבר על X, Y ו-Z. מוכנים כלומר כן לסוג של הסכם. וזו ההתקדמות בעצם. רגע, אז אני רוצה לחדד. זה כן להסכם מסגרת, שבו נדבר גם על גבולות 67 נניח וירושלים וזה, אבל בעוד שנה. לא, נדבר במהלך השנה, לא בעוד שנה. כן, במהלך השנה. יש לנו עוד פרק זמן של עוד שנה. בעוד פרק זמן של עוד שנה, ישראל בעצם תקבל זמן, גם הפלסטינים יקבל זמן. אני מזכירה לך, עודד, שהמסע ומתן למעשה, באופן פורמלי, הזמן הכתוב שלו אמור להסתיים בעוד חודשים ספורים. כן. אז קרי, שהבין שהצדדים הם די מפנצ'רים אחד את השני, מרוויח פה זמן, הוא עושה איזה משהו כללי, לא פרטני. כן, יהיה כתוב שידברו על פליטים. ישראל לא תסכים שפליטים ייכנסו לשטח שלה. כן קווי 67, אבל מה זה קווי 67? חילופי שטחים וכולי. וברשותך עודד, אני חושבת שהאירוע של היום לא קשור לעניין של קרי. האירוע של היום משקף את ההתנהלות היומיומית שמתחוללת ביהודה ושומרון, והייתה שם איזו אמירה קטנה של איזה סגן אלוף שמשך את אחד האנשים כן. שניצל מלינץ', הוא קרא לו טמבל, טוב, זאת מילה חדשה בז'רגון כן. עכשיו, בעצם אנשים שלוקחים את החוק לידיים מכל כיוון, ואיך אומרים, נמנע אסון גדול היום. כן, זה לא ספק. שקודם אנשי, תגיד, מי בעצם יודע מה קורה? למעט ראש הממשלה, מי אנשים השליחים, המקורבים, איך שנכנסים? את חושבת ששרים לא ממש יודעים, כלומר, יש אנשים אחרים שבקים הרבה יותר מהם. רוב השרים אכן לא יודעים מה קורה בתוך החדר, בתוך החדר של, לא רק של ליבני, החדר העיקרי או החדר שבו נמצא ראש הממשלה ושר החוץ האמריקאי קרי. זה המקום, זו הזירה העיקרית. רוב השרים לא בקיאים בפרטי הפרטים, הם כן יודעים את הדברים הבאים. אני רוצה להצטרף לדברים של חברתי איילה. אכן ראש הממשלה מתכוון לאשר את המסמך האמריקאי, זה אפילו לא, זה לא הסכם זמני, זה לא הסכם ביניים, זה אפילו לא הסכם מסגרת. אני חושב שנכון לתאר את זה כסוג של עקרונות מסגרת להמשך המסע ומתן. שני הצדדים כרגע מתמקחים על דבר אחד. מה המחיר שהם ישלמו עבור כרטיס הכניסה לחדר הבא? 100%, אבל לא הרבה יותר מזה כרגע. אבל אני הייתי ככה, דיברנו על שליחים. מי אנשים? זה מולכו שמנהל את העניין? זה מולכו, זה יועץ הביטחון לאומי? זה יועץ הביטחון לאומי כהן. זה השליח השגריר בארצות הברית דרמר, שגם הוא בקיא בפרטים. זה ציפי לבני, שגם היא מצויה במרבית הפרטים. בתכלס? במרבית הפרטים היא מצויה, לא בכולם. היא לא יודעת כן. כל פרט שנסגר בין ראש הממשלה לבין שר חוץ אמריקאי, אבל אני חושב שאנחנו צריכים כרגע להסתכל על הדבר העיקרי. מה כן נתניהו מסכים לעשות? קודם כל הוא מסכים להיכנס לסבב נוסף של משא ומתן לשנה נוספת, בהתבסס על מסמך אמריקאי שהוא קווי 67 עם חילופי שטחים. זו הנתינה הישראלית של ראש הממשלה נתניהו כן. המשמעותית ביותר. מהצד השני הוא דורש מהפלסטינים. השאלה אם הוא יקבל הסכמה, סוג של הכרה במדינה יהודית, זו הנתינה הישראלית, מזה למעשה חוששים בימין, החשש שלהם הוא מוצדק, אבל אם ציינת בהפניה לתוכנית קודם לכם, בתחילת השעה, על קווים מאוד ברורים שנפתלי בנט מציב לראש הממשלה, כן. אני לא לחלוטין מסכים עם העניין הזה, הקווים הם ממש לא ברורים, הם ממש מטושטשים, כי אם בחודש יולי נפתלי בנט אמר, אני לא אשב בממשלה, שתקיים מסע ומתן על בסיס קווי 67, כן. זה מה שקורה כרגע. אז רגע, בוא נראה את הדברים שאומר היום נפתלי בנט. הנה הדברים של נפתלי בנט, יושב ראש הבית היהודי. הנה. אנחנו לא נשב בממשלה שבשל לחץ בינלאומי תסכן את עתיד ילדינו ותחלק את בירתנו. אנחנו לא נשב בממשלה שתקבל את ההחלטות הקלות אבל המסוכנות. חבר הכנסת יריב לוין, יושב ראש הקואליציה, ליכוד, ערב טוב לך. ערב טוב. זהו, נפתלי בנט מגדיר סוג של קווים, הקואליציה בדרכה להתפרקות או לשנות את פניה? אני מציע לכולם להירגע, לקחת קצת אוויר ולא להקדים את המאוחר. קודם כל בואו נשים את הדברים על השולחן כמו שהם. בהתייחס לאותו אירוע שדיברנו עליו קודם, אין דבר כזה המתנחלים והתחושות של המתנחלים, וכל הניסיון הזה לקחת כל אירוע נקודתי ולצבוע דרכו ציבור שלהם. זה לא יום ששלום עכשיו ככל שאירוע. אני, יש בתוך האוכלוסייה העצובה של 350 אלף יהודים שחיים ביהודה ושומרון, גוונים שונים של אנשים, כמו שזה קיים בכל מקום, כפי שלצערנו הרב, אירוע נורא של דקירה בפתח תקווה, והוא איננו מעיד לא על הלך רוחם של תושבי פתח תקווה, ולא על חינוכם, ולא על אופיים. אוקיי, כך אוקיי. נכון להתייחס גם לעניין הזה, יש כאן אירוע מקומי, צריך לבדוק אותו. אבל כדאי לגנות אותו. וזה צריך לבין. לבדוק אותו. בוא נגנה אותו. אני רוצה לומר לך שאני מגנה את כל האלימות באשר היא. אוקיי, אני מציע שאנשים יוכלו לגור ביישובים שלהם, גם ביהודה ושומרון, בלי שהם יצטרכו להיות עם גדר מסביבם, ובלי שיזרקו עליהם אבנים כל הזמן, ובלי שיגנבו
את הציוד החקלאי שלהם וכן הלאה, וכשכך יהיה המצב אני מניח שגם לא נראה אירועים אלימים מן הצד השני. בצורה ברורה האלימות הזו היא לא במקומה. תג מחיר הוא דבר פסול מן היסוד, אבל באותה מידה אני רוצה לומר לך בגילוי לב, אני חושב שאסור לאפשר למצב שאנשים האלה מוצאים את עצמם מותקפים בכל פעם שהם נכנסים למכונית ונוסעים, וזאת המציאות. אני אצרות לך לשנייה, חבר הכנסת יוגב, רצית לומר. כן, רציתי רק להדגיש את הדברים, שכשם שהראל דורש את ההגינות ואת האיזון, הרי שבאמת התקפות בטרור בשנה האחרונה עלה פי כמה וכמה, אם יש כאלה שקשה להם, אז אולי צריך להרחיק אותם מהאזור הזה. אבל כ-400,000 מתנחלים מחפשים את הדו-קיום, למרות ההתקפות הטרור עליהם, חיים בדו-קיום. אבל בוא נחזור רגע. מציע גם שתדע לשתן. רגע, בוא נחזור. לא, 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 מה שקורה, לא רוצה לתחרות. אנחנו צריכים לדאוג לביטחון של האנשים ולא לעשות מדיניות. זה מגנה פי. אני רוצה לחדד איתך, רגע, אני רוצה לחדד, וגם עם חבר הכנסת לוין. אם כבר פניתי לך, ברשותך חבר הכנסת לוין, משפט אחד בקצרה. יושב ראש המפלגה שלך אומר, אנחנו לא נשב בממשלה הזאת, אלה הקווים. כלומר, אתם כרגע יושבים לצורך מה? עד שיהיה מאוחר מדי מבחינתכם? ראשית, השאלה שלך היא במקומה, וכבר אמרת לפניהם צ'יקו מנשה, ואמרה אלה חסון, יכול להיות שהדבר הזה נגמר באיזה משהו שהאמריקאים שמים עליי סמך את קווי 67. אני מאוד מקווה, ואני במקרה הזה רוצה לדון את ראש הממשלה לחיוב. האמריקאים כרגע משחקים בנו כמעבדת ניסוי, העולם טלטלה, המזרח התיכון בטלטלה, מרחץ דמים בסוריה, מרחץ דמים באפריקה, במקומות אחרים, בעיראק, ואנחנו על סדר היום, כאילו הסוגיה הזאת משפיעה. אנחנו על סדר היום. זה חוסר מקצועיות, זה הטיה פוליטית, זה אולי אפילו אנטי-ישראליות מגובה לא רוצה להגיד אנטי-מה. בוא נגיד שהכל נכון, אבל אתם בקואליציה. אנחנו נמצאים בממשלה כדי להשפיע על המשך הבניין ביהודה ושומרון, להשפיע על ריבונות ישראלית ביהודה ושומרון, כולל בקעה, כולל כל ההר, להשפיע על כך שבין הים התיכון לירדן, כי זו ארצנו, קודם כל, ואחרי זה גם ביטחוננו, ושתי מדינות שתי עמים זה האופציה המסוכנת ביותר לביטחוננו, בין הים התיכון לירדן תהיה מדינה אחת עם מדינת ישראל. וככל שנוכל להשפיע, נהיה שם. אני מיד פונה אליך, איילה, בעניין הזה, אבל רק תשלים את התשובה שלך, חבר הכנסת לוין. הקואליציה בסכנת התפרקות או בשינוי פניה? המצב בעיניי הוא מאוד פשוט. קודם כל, אני חושב שראש הממשלה במשך 5 שנים עומד איתן על קו שיש לו גיבוי רחב, גם ציבורי וגם קואליציוני. וכל עוד הקו הזה יימשך, אני חושב שהקואליציה, למרות בעיות אחרות שיש לה, היא בסך הכל יציבה. אבל יכול להיות שאולי אתם לא יודעים. כמו שאומרת צ'יקו שהשרים לא יודעים. אין ספק שמהלך מן הסוג, אין ספק, אני אהיה לגמרי ברור, אין ספק שמהלך מן הסוג, שלמשל הצרה על הסכמה לנהל מסע ומתן על בסיס קווי 67, דבר שכבר התבקשנו לעשות על ידי האמריקאים בתחילת התהליך, וראש הממשלה לא הסכים לו, ודחה את הדרישה הזאת על הסף. אני לא חושב שראש הממשלה יסכים לדבר כזה, לדעתי, אלה הערכות שאין להן בסיס. אבל ברור לגמרי שעל הבסיס הזה זה כבר לא עניין של קואליציה. הליכוד לא נמצא שם, והדבר המרכזי והמהותי, ואותו צריך לזכור, לבית היהודי שעמידתה היא חשובה מאוד, לצערי הרב יש תחליף, מכיוון שהאופוזיציה במקום לחזק את ראש הממשלה לעמוד על העקרונות שלנו, רק דוחפת אותו לכיוונים אחרים. אנחנו בליכוד מחויבים לדרך שמשמה נבחרנו, ואני רוצה להשלים את המשפט, ואנחנו באופן מפורש נבחרנו כדי לשמור על ארץ, כי זו ארצנו, וכך נעשה, ולכן אין ליכוד למסע ומתן על בסיס כדי. איילה חסון, האם הדברים האלה, מה את לומדת? הקואליציה בסכנת התפרקות או שינוי פניה? לפי שעה היא לא בסכנת התפרקות, הקווים האדומים של בנט הם היום, הוורוד זה האדום החדש אפשר לומר, זה הכיוון. תראה, כולם מאוד מחדדים את העמדות, אנחנו שומעים הרבה את השרים מתבטאים היום. שומעים את ליברמן מדבר. ליברמן שמקבל חיבוק אדיר מהאמריקנים, אומר כן, אבל חילופי שטחים עם ערביי ישראל וכולי. אנחנו שומעים כל שר ממצב את עצמו. אתה לא יכול לשבת ולא להתבטא. בנט לא יכול לשבת בצד כשנדמה שהשיירה של קרי מתקדמת, למרות השלגים, אל תוך ירושלים, הוא לא יכול לשבת בצד ולא לומר את דברו. שרים בליכוד, כל אחד ממצב את עצמו מבחינה פוליטית ומחדד את ההבדלים. לפי שעה, כל עוד זה במעשים, בדיבורים, סליחה, כל עוד זה הכל דיבורים עודד, ולא במעשים, אז כולם מדברים ואומרים ומבקרים או מצדדים, אבל שום דבר דרמטי לא יקרה. בסופו של דבר, גם בכנסת הנוכחית, אם נתניהו מחליט ללכת על מהלך, יש לו רוב, למרות הדברים של יושב ראש הקואליציה,
יריב לוין, והוא בהחלט בקי בקואליציה, הרוב לא יבוא דווקא מתוך הקואליציה, ונתניהו בכל מקרה הוא מתמרן כמו איזה כברנית של ספינה כבדה בין הקרחונים. אפשר להבין מהפגישות של קרי עם חבר הכנסת הרצוג שמחבקים גם את השותף האופציונלי לקואליציה אם הבית היהודי יעזבו? כיוון שאני לא חושב שהבית היהודי יעזבו בשלב הזה, אני לא חושב שיש חשש כזה ואני לא חושב... גם שחבר הכנסת הרצוג, יושב ראש האופוזיציה, נערך לתסריט כזה. כרגע נתניהו בעיקר ממלא הרבה מאוד מים כדי להחליק בגרונותיהם של שרי הימין והקואליציה שלו את הגלולה המרה, וזו גלולה מרה, להיכנס למסע ומתן על בסיס לא יהיה דבר 67. כזה, אלה ספקולציות. זה לא יהיה, זה לא עובר, לא בליכוד, ולא בקואליציה, ואין בסיס לדבר הזה, להפך ראש הממשלה באופן מפורש, בישיבת סיעת הליכוד אמר שלא לשם הולכים, זה לא בוא נספר לרגע מה כן. זה לא יהיה. הדרך של ראש הממשלה, ייתכן מאוד שאתה צודק ואני צודק, וזו, אני חושב שזו התמונה הנכונה. ראש הממשלה מתייחס ומציג לשרים את המסמך הזה כמסמך אמריקני. ברגע שחברי הקואליציה שומעים שזה מסמך אמריקני, ושזה לא מסמך שישראל חותמת עליו, וישראל לא צריכה להצהיר שהיא מסכימה לקבל 67, וזה בסיס לעוד שנה. זאת תהיה הדרך למעשה לקבל את שעות הכניסה הזאת. זה מה שאני שומע. והמטרה היא כרגע להיכנס להיכנס. ולארצות הברית יש את עמדותיה, ולצד הערבי יש את עמדותיו. מה שאנחנו רוצים לבדוק זה מה תהיינה עמדותינו. לזה אנחנו אחראים. והעמדה שלנו היא חד משמעית. אנחנו עומדים על זכותנו על הארץ. אנחנו לא נסכים לחזרה לקווי 67, ואנחנו לא מקבלים... השאלה אם אתה מדבר בשמו של בנימין נתניהו. אני חושב שאתה מדבר בשם הליכוד כולו לרבות ראש הממשלה. רגע, אראל מרגלית רצה משפט, שנייה. אראל מרגלית רצה. רגע, אתם יודעים מה? שנייה, אראל, אני חייב לך. שנייה. על מסך אנחנו רואים את התמונות של כל שרי הליכוד. צ'יקו ואיילה, תנסו לנתח מי יצביע בעד הסכם. קדימה, ladies first. ladies first, נתחיל מימין, אביגדור ליברמן. בשורה העליונה, נתחיל מימין. בעד. נית. היי. בעד. נית. בעד זה איזה הסכם. הלו, הלו, זו שאלה תיאורטית. זה לליברמן כל שרה. מה, בחייכם, שאלה שאתה צריך לשאול. השאלה היא איזה הסכם, והשאלה מה יובה. ליברמן בעד. השאלה מה יובה. ליברמן בעד. לא שומעים אותנו. לימור לידת בעד. לפני שאתם משגעים. אנחנו עושים שלום, זה נכון. רגע, רגע, הלכנו לאיבוד. השאלה, מה התנאים שלו? הלכנו לאיבוד. ולכן השאלה הזאת לא רלוונטית. אם תשאל את השאלה מי יכיל את המהלך כרגע, התשובה היא כולם. רק שנייה, אם אפשר רק צ'יקו ואיילה לנתח את זה, אני לא רוצה להתקע על העניין הזה יותר מדי. תודה, תחזיר בבקשה את התמונות. כן. איילה וצ'יקו. ליברמן אמר שהסכם בלי חילופי שטחים עם אום אל-פחם במדינת פלסטינית, הוא לא יתמוך. הלאה, נעבור הלאה. הוא עכשיו תומך. כל שריו, לא נעים לומר, בהתאם לליברמן. הבנתי, נדלג, בליכוד. יעלון ילך עם ראש הממשלה. לימור לבנת. לימור לבנת מתנדנדת, ארדן מתנגד. סילבן שלום תלוי באיזה פוזיציה יהיה. השרים בהרכב הקואליציוני הנוכחי הסדר קבע לא יעבור. בהרכב הקואליציוני הנוכחי אני לא חושב אפילו שבתוך הליכוד זה יכול לעבור בתסריטים שאנחנו מכירים. השאלה שצריך לשאול זה האם הממשלה והקואליציה תחיל כרגע את המהלך הנוכחי, והתשובה תשובה היא כן, כל מי שאופיר שם על המסך תלוי מה יהיה המהלך, זה המהלך. אז רק אראל שאלה קצרה במשפט, האם, אנחנו לא ראינו פה את התמונות, אני אומר בצחוק, של שרי מפלגת העבודה, האם אתם האופציה להחליף את הבית היהודי ואתם עומדים בדלת? מאז שהרצוג נבחר, מפלגת העבודה היא בתוך השיח המדיני. היו כבר כמה פגישות של הרצוג עם קרי, ואני חייב להגיד דבר אחד. במשפט, שימו לב, לכנסת ישראל יש רוב להסדר. אוקיי. ואנחנו רואים... הנה, חוסר האחריות בהתגלמותו. חוסר האחריות בהתגלמותו. במקום להגיד לראש הממשלה, תעמוד איתן, באים ומשדרים לו, ויותר חמור מזה לשר החוץ האמריקאי, תלחצו עליו, אנחנו נעזור לכם לקבל אותו. זה מה שאתם עושים. אבל זה מה שאתם עושים. זה מעשה שלא עושים. לא, עכשיו רגע, מוטי יוגב, אנחנו עומדים להיפרד משפט סיכום שלך, כי אנחנו נפרדים ממך, כן, קדימה. אני מחזק את ידיו של ראש הממשלה
ואני חושב שהוא עומד בלחצים קשים מאוד, וההחלטות הקשות הן לעמוד איתנים על ארץ ישראל ועל ביטחון מדינת ישראל, הן בסוגיה האיראנית והן בסוגיה הפלסטינית. ההחלטות הקלות הן לסגת מכל מקום, כמו שהשמאל רוצה, ולקבל את כל אותם טילים ואת כל אותם מתאבדים בתל אביב או בכפר סבא ונתניה. ארץ ישראל שייכת לעם ישראל, וההלימה בין האידיאולוגיה הזאת לביטחון היא הלימה מדויקת. כל נסיגה, כל הסיסמאות של שטחים תמורת שלום, לא הביאו שום שלום, שטחים תמורת מדינת ישראל יהודית ודמוקרטית. מדינה יהודית ודמוקרטית יש לנו היום ותהיה לנו גם בעתיד, וגם הערבים הולכים יותר טוב. עכשיו, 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 תודה. תודה, חבר הכנסת יוגב. הנושא הזה עוד יחזור. תודה. גידי גרינשטיין, מייסד ומנכ"ל מכון רעות, ערב טוב לך. הלאה, ערב טוב. אתה יודע, אנחנו מדברים על מנהיגים. אריק שרון נמצא עכשיו על ארז דווי. הוא חזר לתודעה, יש לא מעט שטוענים שהוא היה מנהיג